שלום, שמי דימה, קצין חימוש גדוד 121, כאן בבית חולים הטורקי בעזה. מה חשוב בימים האלה לחברה הישראלית? אני חושב שזה קודם כל להקשיב, גם אם אתה לא מסכים, להתעניין, לאהוב את הבן אדם שמסביבך, אני אוהב פה כל אחד, ופשוט לכבד, וכמו שאמרו מקודם, אחדות, להיות ביחד, למרות השוני. זה מה שאנחנו מחזיקים פה. תודה רבה. מה שבעצם חשוב לי בחברה הישראלית זה בעיקר השוויון בנטל. חשוב לי שכולם יתרמו באותה מידה, בייחוד בזמן הזה שאנחנו בצה"ל ובזמן מלחמה כבר הרבה מאוד זמן, שכולם ייקחו חלק שווה בנטל. טוב, אז שאלתם אותי מה חשוב בחברה הישראלית מבחינתי ואיזה ערכים מובילים אני ארצה לקדם. אז הערך שהכי חשוב לי בעצם זה ערך אהבת המולדת. לדעת לתת למדינה בלי לבקש בחזרה, לדעת לדרוש ולעמוד ביעדים שלנו כמדינה. אם זה ניקיון המדינה, שמירה על המדינה, על אחת כמה וכמה, שנדע ימים שקטים יותר וטובים יותר. תודה רבה. קש רק בגדוד 121. נשאלתי מה צריך שיהיה לחברה הישראלית בזמנים שכאלו. לדעתי הכי חשוב זה אחדות, עזרה אחד לשני, גם אם זה אנשים ברחוב, אנשים שצריכים עזרה. לא להפיץ פייק ניוז, להקשיב להנחיות של פיקוד העורף, לא להיות שאננים ולתת בראש. זק ברור. צוערי גדוד ברוש בד אחד, תודה שאתם שומרים עלינו. אנחנו פה בפורום מיכל סלע ואנחנו רוצות להגיד לכם, כמו שאתם יודעים, לאכול ביחד ולהילחם ביחד ולבלות ביחד ולעבוד את הפסיפס היפה שלכם, של החברה הישראלית, כך אנחנו רוצים שתעבירו את זה הלאה לכולם ותשמרו על זה. תשמרו גם על עצמכם, תדאגו לנפש שלכם, לנפש של מי שמסביבכם, ותקשיבו ממש לכל מי שסביבכם. אני לילי בן עמי, מנכ"לית העמותה ואחותה של מיכל סלע, ואני רוצה להגיד לכם, דברים רעים קורים כשאנשים טובים לא עושים דבר. צוערי גדוד ברוש היקרים, כאן עדי אלטשולר. אז על מה חשוב לשמור במדינה שלנו? חשוב לשמור על זה שהמגוון והשונות בינינו יהיו לנכס ולא לנטל. וזה עלינו, כל המנהיגים והמנהיגות, עליכם, איך הופכים את המגוון, את השונות הזאת, למתנה, לברכה שלנו. זו המשימה שלנו. אהלן ירדן וכל הצוערים, נתבקשתי לתת ערך ב-20 שניות, זה קצת קשה. חשבתי על אחדות, חשבתי על רעות, חשבתי על דבקות במשימה, אבל בסוף הערך הנבחר זאת תחושת שליחות עמוקה, יסודית, כזו שגורמת לנו לנוע קדימה. בהצלחה לכולם. בנו מקום לשמש העולה. חשוב מאוד לשמור על העברית. ראו את תולדות עמנו בקצרצרה. היינו על אדמתנו, ימי בית המקדש השני עזבנו את העברית. פתאום הכנסת הגדולה התחילה להיקרא ביוונית, סנהדרין. פתאום 2 דורות אחרי יהודה המכבי יש יהודה אריסטובולוס. עזבנו את העברית, אחר כך איבדנו את אדמתנו. חלפו 1700 שנה, חזרנו לדבר עברית, רק אחר כך חזרנו לאדמתנו. אליעזר בן יהודה קדם לדוקטור הרצל. אז מה עושים? אל תגיד אוקיי. העמים האחרים אומרים אוקיי, אנחנו נגיד טוב, תגידו טוב, תגידו בסדר, ויהיה בסדר. להיות עם חוף שבארצנו עוד לא עבדת התגועתנו. בשביל לעמוד במשימה החשובה הזו עלינו לזכור משהו אחד, אנחנו קמים בבוקר עם שליחות. עלינו לעבוד בזה יום יום. כל אדם שחי במדינה הזו, באדמה המטורפת הזו, עליו לזכור שאין לנו מקום אחר להיות בו, ועלינו לשמור על זה. לקצין הישראלי אני מאחל לזכור ולעבוד בזה שהוא לא במקום הראשון. לא לשים את עצמנו ראשונים, אנחנו במקום השני. המדינה היא הראשונה, עלינו לעמוד באמונה שלמה ולהצליח במשימה הגדולה שלנו, עם ישראל חי.